אני צריך תחשוב אלקטרולוקס. המקצוענות שלנו, הדמיון שלכם. אלקטרולוקס במבצע חג מעורר השראה. קונים תנור בנוי אלקטרולוקס ומקבלים קירה עם גז אלקטרולוקס בתוספת 390 שקלים בלבד. אלקטרולוקס מבית מיניליין, כפוף לתקנון. איך היא אוהבת את השמש, שתישת על החול וטיילת על החוף כל יום. I love it, love it, love it, uh-oh. כל הלעיתים, כל היום.